כשאתה שמח. כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי לשבת על הדשא. ובן ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה להטיל יראה, והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ אף צירה את יומך. לא תהרוס. תראה, גם תראה יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח אתה יותר גיבור.